קודם כל מילה אחת על היד החבושה שלך, כי זו הייתה כותרת ראשית בעיתונים לפני שנדבר על טראמפ. שאני לא עשיתי את היד. באמת, באמת. מה שנקרא, נסיר את זה מהשולחן. זה הכל בסדר, הייתה נשיכה, אני בסדר. נראה לי שזה קצת יצא. איך קוראים לכלבה של נתניהו שנשכה אותך? קאיה. קאיה. איך זה קרה? מה? את יודעת, ליטפתי. לא התגוששתם. והיא נשכה אותי, זה באמת שטויות, זה לא כזה סיפור. אפשר, אני לא יודעת אם זה היה ידידותי, לא ידידותי, אבל זה באמת שטויות, זה דבר שקורה. זהו, את אחות וטרינרית, את חובבת בעלי חיים, אז... לחלוטין. לא, זה נשמע כאילו את מגוננת על הכלבה, כי בשונה מכלבים אחרים שהם נושכים, היא נשכה אותך, ואחר כך נשכה גם את בן זוגה של ציפי חוטובלי. אני אגיד לך, פשוט, יש כל כך הרבה מקרים ש... כלב נושך אדם, זה לא כזה סיפור, ובאמת הפכו את זה לכזה סיפור, אנחנו מתעסקים עם דברים כל כך חשובים, שבקושי מגיעים לכותרות בשביל האזרחים, באמת דברים חשובים, ופתאום דבר כזה... זה פיקנטי, את יודעת שזה פיקנטי. את יודעת, אבל זה באמת זה שטויות, חבל. אוקיי, אז שלום לך, ולא דרשת הסגרה של הכלב, אני מבינה, של הכלבה. לחלוטין לא.